נפתור שאלה עכשיו משאלון 481, זה קיץ 2016, מועד ב' של ה-4, גיאומטריה עם מעגל הקישור לשאלה, נמצא פה למטה, בואו נתחיל. אז טרפז של שוקיים ABCD חסום במעגל, זה אומר שהקודקודים שלו על המעגל. אבל הוא טרפז של שוקיים, אז לא לשכוח שהשוק הזו שווה לשוק הזו. כמו כן, זוויות הבסיס שוות. אני לא אסמן את זה עכשיו, שלא יהיה לנו קושקש מדי. D כולה שווה ל-C, וזווית A שווה לזווית B. המשיק למעגל בנקודה C, כלומר, רגע, רק נסדר את זה. המשיק למעגל בנקודה C נפגש בנקודה E עם המשך BD. בקיצור, אומרים לנו ש-EC זה משיק למעגל. EC משיק למעגל בנקודה C. CD הוא קוטר, זה קוטר. וצריך להוכיח שמשולש DAC דומה למשולש ECD. DAC, אוקיי, בוא נראה. DAC ו-ECD, הגדול הזה. אז קודם כל בוא נתחיל לפזר זוויות. ברגע שאני שומע משיק, אני סורק את ארבעה משפטים של משיק. שני משיקים במעגל היוצאים נקודה אחת שווים ביניהם. אין לי את זה. יש פה רדיוס למשיק מונח למשיק בנקודת ההשקה. בואו נחכה רגע עם המשפט הזה, אבל יש זווית בין משיק למטר. זווית בין משיק למטר, שימו לב, זה מטר וזה משיק. זו, אני מחק את המעגל רגע, זו זווית בין משיק למטר, אני אסמן אותה באלפא, היא שווה לזווית ההיקפית הנשענת על אותו מטר. מי זה המטר? BC. מי זו הזווית ההיקפית שנשענת עליו? זו. D1 היא גם אלפא. יש עוד משפט, רדיוס למשיק מונח למשיק בנקודת ההשקה. כלומר, אם יש ישר ממרכז המעגל, DC זה קוטר, ישר ממרכז המעגל שפוגש משיק, זו נקודת ההשקה, אז זה 90 מעלות. רדיוס, רדיוס זה איפשהו פה, למשיק, מונח למשיק בנקודת ההשקה. אז זו 90 מעלות. שימו לב, זווית ECD. אני מחק רגע את אלפא, שלא יבלבל אותנו. זווית C הזו היא 90 מעלות. למה? ישר ממרכז המעגל לנקודת ההשקה מונח למשיק בנקודת ההשקה, או רדיוס למשיק מונח למשיק בנקודת ההשקה. זה אותו דבר. BC שווה ל-AD. אז למטרים שווים, על מטרים שווים נשענות זוויות היקפיות שוות. BC, מי זו הזווית ההיקפית שנשענת עליו? זו. D1, שהגודל שלה זה אלפא. היות ו-AD שווה לו, אז גם הזווית ההיקפית שנשענת על AD שווה לאלפא. מי זו? זו. C1 נקרא לה, והיא גם שווה אלפא, כי היא נשענת על AD. על מטרים שווים, נשענות זוויות היקפיות שוות. עוד דבר, יש DC זה קוטר. תראו כמה משפטים יש פה. DC זה קוטר. זווית היקפית הנשענת על קוטר שווה 90 מעלות. שימו לב, מי זו? הנה הקוטר, רופ. זו זווית היקפית שנשענת על קוטר. הזווית הזו, DAC. כנ"ל גם זווית DBC, תסתכלו, זו גם 90 מעלות. CBD, זו. היא נשענת על קוטר, אז גם 90 מעלות. אם זה 90 מעלות, אז גם זה 90 מעלות. זוויות צמודות, משלימות ל-180 וכו' וכו'. אנחנו צריכים להוכיח ש-ADC דומה למשולש ECD. אז ב-98% נאמר מהמקרים זה זווית זווית, בסדר? זה המשפט זווית זווית. בואו נסתכל למשולש EDC. אתם רואים יש לו זווית אלפא? יש. יש לו גם זווית 90? יש, זו. בואו נלך למשולש ה-EDC. יש לו זווית 90? יש. יש לו זווית אלפא? כן, זו. C1. אתם רואים? זה המשולש הזה, ACD. אז בעצם זו 90 שווה ל-90 שם, והאלפא C1 במשולש ADC שווה לאלפא הזו במשולש ECD. ולכן הם דומים, אסמך זווית זווית. ברגע שהראינו ששני משולשים דומים, מיד לרשום את היחס של הצלעות. בואו נראה. היחס של הצלעות זה DA, לרשום קודם את המשולש הזה, DA, AC, ואחר כך DC. זה מתאים ל... EC
CD ו-ED. כלל עבודה, כל פעם הראיתם שורשים דומים, תכתבו את היחס הזה. בהמשך כנראה ייתנו לנו מספרים ואז אנחנו נחשב. נתון AC שווה 25, AC זה כל זה. הוא 25, אני רושם פה בעדינות 25, לא התערבב לי, אבל אני גם מחפש אותו פה, הנה, בעדינות 25. ו-DE, DE, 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 כל זה, 36, אין לי איפה לכתוב את זה, אבל אני אבדוק אם הוא קיים פה, DE. 36. חשב את רדיוס המעגל. אני כרגע לא נכנס למה שאלו אותי ואני מחפש את זה. אני לא יודע. אני מסתכל תמיד לדבר הזה ותראו מה אני רואה. אתם רואים AC, יש לנו 25 וזה 36. שימו לב, מה זה DC, CD? זה אותו דבר. אני אחליף במקום CD, אני ארשום DC. אז אם אני לוקח את הזהות הזו, מה קיבלתי? 25 חלקי DC שווה DC חלקי 36. כפל בהצלבה, DC כפול DC זה DC בריבוע, ופה 25 כפול 36. אני ארשום את זה, למרות שאני מוציא שורש מכל מספר, ואז אני יודע. DC בריבוע שווה 900. נוציא שורש, DC שווה 30. ביקשו את רדיוס המעגל, אנחנו לא נשכח ש-DC זה קוטר. ואותו מצאנו, וקוטר בנוי משני רדיוסים. ולכן 30, לחלק ל-2 זה הרדיוס, 15. ומה אומרים לנו בסעיף ג', חשב את שטח המשולש DAC, המשולש הזה. DAC. אוקיי, אז הוא משולש ישר זווית. משולש ישר זווית. שלב ראשון, אני יודע, ניצב כפול ניצב חלקי 2. יש לי ניצב אחד, אני צריך את הניצב השני. AD. כפול AC חלקי 2. את AC יש לי, זה 25. אני צריך למצוא את AD. איך אני אעשה? בעזרת פיתגורס יש לי פה הכל. כן? AD בריבוע, ועוד 25 בריבוע, זה ניצב ועוד ניצב בריבוע, שווה ליתר, זה היתר, במשולש הזה. היתר מול ה-90. 30 בריבוע. אז AD בריבוע שווה ל-30 בריבוע, מינוס 25 בריבוע. ניקח מחשבון, זה 900 מינוס 25 בריבוע. זה 275, אז AD שווה שורש 275, אני אשאיר את זה ככה, זה לא משנה. לכן שטח המשולש AD, כלומר שורש 275, כפול AC, ניצב, כפול ניצב, כפול AC זה 25 חלקי 2. אז בואו נמשיך, שורש של התשובה, כפול 25 חלקי 2. אני ארשום את זה בעשרוני, זה 207.289 יחידות רבויות או יחידות שטח. זהו, הסתיימה לשאלה. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו נפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.